שלום, שמי אמיר דרורי, אני מתכנן פיננסי לבעלי עסקים עמידים עם הון פנוי להשקעה של מעל מיליון ש"ח. אני שמח להתארח היום בתמיר פישמן בית השקעות ולשוחח עם מר יניב רז על נושאים המעניינים את לקוחותיי. שלום יניב, מה לדעתך התפקיד שהלקוח ממלא ביחסים בין הלקוח ובית ההשקעות? לקוח שמוסר כסף לבית השקעות, בתמיר פישמן לפחות זה ככה, זה נכון, הכסף נשאר אצלו בבנק. וכמו כל חשבון בנק של הלקוח, הוא פתוח באתר האינטרנט של הבנק, רואה כל יום את הפעולות, אם הוא רוצה, כל יום את הפעולות שנעשות, כל יום את סך הנכסים שלו. בנוסף, יש את האתר אינטרנט שלנו, של תמיר פישמן, שמראה את סך הנכסים של הלקוח. מעבר לזה, אנחנו מדברים על הדיבורים החודשיים והרבעונים של מה עשינו בתיק ומה התשואות. חשוב מאוד לעקוב אחרי רמות התשואה בתיק ולראות אם הן תואמות את ההגדרות שנקבעו עם המנהל מלכתחילה. כשאתה נפגש עם בית ההשקעות מלכתחילה, הגדרת את מטרות התיק, תגדיר גם איך אני כלקוח מודד את ביצועי התיק. מה הבנצ'מרק שאני נותן למנהל ההשקעות, איך הוא, מול מה הוא חושב שצריך להימדד, ומול זה הלקוח יכול לבחון צורה רבעונית כל פעם איפה המנהל עומד מול המטרות האלה. אני חושב שגם כשאנחנו מודדים בצורה רבעונית, החלטות לא צריך לקבל אחרי רבעון או אחרי שני רבעון. צריך לתת למנהל זמן לעבוד ולבחון את הביצועים לאורך זמן. אני מודה ליניב על תשובתו, ואני מזמין אתכם הצופים להירשם לערוץ היוטיוב שלי. יש רעיונות עם מספר רב של מנכ"לים של בתי השקעות או מנהלי השקעות ראשיים, ואני בטוח שתוכלו להפיק מכך תועלת מרובה לניהול ההשקעות שלכם. שמי אמיר דרורי, מתכנן פיננסי, להתראות.